מה קורה היום גייס? מה קורה היום גייס? ביום עכשיו אנחנו מדברים היום על אבא קריר. אז כמו מה שאתם יודעים, אבא קריר הצל את הכינוי תחת השם אבא קריר בשנות ה-2000, וב-2007 התחיל לעלות סרטונים ליוטיוב. אני רואה שדווקא באמת לפני 9 שנים הוא מעלה סרטונים בערך, אבל ממש ככה, ותראו, שלום, אני אבא קריר, אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט, כן, זה תחביב שלי, תחביב נחמד, והוא פשוט עושה סרטונים, עד היום יש לו בערך 3,000 או משהו סרטונים, הידועים אפילו גם בשם הפרק שלו, למשל, למה הוא לא פרסם בטלוויזיה, ראיתם אותו בערוץ 24 בכלל התפרסם בטלוויזיה, בוכה, איזה כיף לו, פעמים מתפרסם בטלוויזיה, גם בצלוק בעבודה, גם בערוץ הספורט. אבא קריר, אתה יותר מפורסם מאיתנו, אל תשאל לי כל תקעת לתמים. אז כמו מה שרציתי להגיד, שמצאתי תמונת הפרופיל בגוגל של אבא קריר ביוטיוב. לא, בגוגל. ותראו אותו, אתה מחייך, אומייגאד. זה נשמע לי כאילו, אין, אני אגדיל את זה שנייה. אומייגאד. רואים לו את הלשון. אם הוא היה עושה כאלה, זה יהיה יותר טוב. טוב, לא תשוב, העיקר רוצה לעשות תמונה. ראש התמונה, העיקר זה כאן יפה. זה כאן יפה, מה אכפת לי? אז אני רוצה עכשיו להראות לכם את אחד הסרטונים של אבא קריר. אבא קריר, יש הרבה סרטונים, אבל אם אתם ממש יודעים באמת מה אבא קריר עשה, אז אני לא רוצה להגיד. אני יודע באמת, אבא קריר באמת צחק על מוטי קינשר בו משל עליו ומוסתו, אבל זה, אני פשוט הבנתי אותו, הוא כזה קצת מפגר, אבל כל כך מפגר שהוא אמר לעצמו שהוא מפגר שנסלף על ידי כל דבר בזה. אז אסלף צופים, אני רוצה להראות לכם היום את אחד הסרטונים של אבא קריר, בבקשה. ריקוד. קל ללמידה. טוב, הנה פרק 2280 של אבא קריר. יו, אני אדם שחור שרוקד את הריקוד שבו לא צריך לזוז. אני אדם שחור שרוקד את הריקוד שבו לא צריך לזוז. בגלל זה קל למנפיש, כי אני רוקד ריקוד שבו לא צריך לזוז. יו, אני אדם שחור שווה זכויות שלובש מכנסונים ורודים. יו, מה זה חבר'ה? איפה הבעלים שלו? טוב חברים, קודם כל אני עוצר את הסרטון הזה, אתם יודעים למה? בהתחלה, אבא קריר הייתה לה פעם אחת בת זוג תימניה, באמת, רק תדעו לכם. ואני חושב שנפרדו כמה זמן שעבר, אז אני עושה אותו קצת כתימני או אתיופי. הבנתם? תימני או אתיופי, חצי ממה שיש. ופה מה שאתם רואים פה זה נראה לי כמו איזה מין 3 אנשים שהם, לא יודע, נראה לי, אולי, לא רוצה להגיד. זה מזכיר לי כמו אנשים שמאמינים בדעת אחרת. את תגידו לי באמת, אולי המסכות שלהם, יש להם איזה מין מסכות כאלה, שיש להם עליהם מסולה. זה נשמע לי כמו איזה מין, נשמע לי כאילו עכשיו, לא חשוב. טוב, אז קטע. אז כתוב בסוף, הסרטון נעשה בהומור, נא לא להרוג אותי, הייתה לי אפילו בת זוג תימניה. איך תתן לך בת זוג תימניה? אתה כבר שנים עושה סרטונים ביוטיוב, מה? מה כל כך טוב שתהיה לך בת זוג תימניה, במקום לעשות סרטונים ביוטיוב, רק תתן לך את ההבדל. לך תמצא לך עבודה, אבא קריר. אני אומר לך את זה, אבל אם אתה רוצה, תסתלבט עם הסרטונים שלה, סבבה, אני אראה אותם. אז כמו מה שראיתם, חברים, הסרטונים של אבא קריר, לפחות אתם אוהבים אותם. יש עוד שמישהו לא רואה אותם? זה ביקום מקביל. אומייגאד. הוא עשה לה חזיק קטן, סנית אתם רואים את הציצים. והנה סרטון משנת 31 במרץ 2010, שלכבוד 31 באפריל. לא, רגע, שלכבוד 1 באפריל. 2010, בו סתם לא באמת
שלום, אני אבא קריר. אני צילמתי מלא סרטונים קצרים ושמתי אותם באינטרנט. יותר מ-450 סרטונים שמתי באינטרנט. מאז יוני 2007. זה בערך שנתיים וחצי. קצת יותר משנתיים וחצי. וזה יהיה הסרטון האחרון שלי. אני החלטתי להפסיק לצלם סרטונים ולשים באינטרנט. החלטתי להפסיק לעשות מעצמי צחוק מול כל העולם, כל ישראל, לא כל העולם. חלק קטן מישראל, אבל עדיין חלק. לא... בקיצור, אני פורש, אני לא עושה יותר סרטונים. זה הסרטון האחרון שאני עושה, זה סרטון פרידה. החלטתי שאני רוצה לפנות לצופים ש... בסרטון אחרון, ולא פשוט לחתוך במכה בלי להיפרד מכם, כי אתם חשובים לי ועזרתם לי בתקופות קשות, כל הצופים שהגיבו. זה אני עומד למחוק את רוב הסרטונים שלי. זה הגעתי עם מסקנה שזה, הרוב זה קשקושים שאני עושה צחוק מעצמי. יש כמה סרטונים שאני אשיר. יש כמה סרטונים טובים, משעשעים שאני אשיר אותם. אבל את הרוב אני מוחק. ואני... מה שאני אעשה עם המצלמה, אני אצלם אירועים משפחתיים רק. אני יותר לא אעשה שטויות. בטח שלא יעלה אותם לאינטרנט. בטח שזה לא יהיה תחביב שלי, תחביב נחמד. לא. זה כבר לא תחביב שלי, אני אמצא תחביבים אחרים. אולי אני אחזור לכתוב. פעם הייתי כותב, והייתי בן אדם רציני פעם, תאמינו או לא. והייתי כותב סיפורים, ואני חושב שאני עכשיו אחזור לקטע הזה ויתחיל לכתוב שוב סיפורים, ואולי אני אפרסם ספר גם. מה שכן, אני אהיה עכשיו, אני כבר נהייתי, אני יותר רציני. מפסיק לעשות קשקושים. אני כבר בן 31, ו-31 וחצי כבר, ואני... זה יתחיל להיות בן אדם, נמאס לי להיות ילד. אז זהו הסרטון האחרון שאני מצלם, להתראות לכולם. סתם, 1 באפריל, 1 באפריל, לא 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 לא, עבדתי עליכם, עבדתי עליכם. טוב, אתה שאלנו כאן עם קאסם. זה סרטון ל-1 באפריל. אני לא פורש באמת, אבל עכשיו יש משהו חשוב שאני רוצה לספר לכם. הסרטון הזה זה סרטון ל-1 באפריל. אז אני מבקש מכם, דבר ראשון, לא להגיב... לא לרשום בתגובות שזה סרטון 1 באפריל, כי אז זה יהרוס את ההפתעה לכולם. אתם תוכלו לקחת את הסרטון הזה ולשלוח אותו לחברים, וככה בעצם לעבוד עליהם. אתם תגידו, שמעת? אבא קריר פורש. הנה תראה סרטון שאבא קריר פורש, ותשלחו לו את הסרטון הזה. וככה תוכלו לעבוד על החברים שלכם. כאילו, זה יהיה 1 באפריל שלנו. מה אתם אומרים? נכון, רעיון נחמד? לא, לא, לא. עבדתי עליכם, עבדתי עליכם. טוב, חברים, אז נראה לו לא באמת אבא קריר לא באמת פרש, כי זה לא סרטון פרידה שלו. והבנתי שזה יצאת באפריל, ואבא קריר הזה לעבוד עליי בידיים גדולות. הפיל אותי בפס, אבא קריר הזה. טוב, אז קאסה, כמו שאתם אומרים, אני מדי שבוע תמיד ראיתי את אבא קריר, אבל תסביב כזה נחמד, זה הכיף שלו. אז יאללה, ביי. אוהבת לי.